המשמעות של אי העברת התקציב בסוף המושב הזה, בסוף הכנס הזה, סליחה, אנחנו עוצרים ופוגעים באוכלוסיות גדולות. אותם זה לא מעניין מתווה הגיוס. זה, אלה אנשים שכל 200 או 300 שקלים בשבילהם זה, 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 זה הכל בחודש. ולכן הם לא צריכים להיות בוויכוח הזה. הקבוצות האלה לא צריכות להיות בוויכוח הזה. זה ויכוח פוליטי, תנו לנו לעשות אותו. אל תפגעו בתקציב. ואני קורא מכאן פעם נוספת לחבריי, תתעשתו. תתעשתו. לא, אני ראה, וחבריי במפלגת כולנו, שעד סוף, עד לפני פסח לא עובר התקציב, אני באופן אישי אמליץ לחבריי לקום ולפרוש מהממשלה. שר האוצר אומר, אם לא יהיה פה תקציב, לא יהיה פה שר אוצר. אומר חבר הכנסת משה גפני, עונה לו, אומר לו, זה יהיה ליל סדר, בלי שר אוצר. וראש הממשלה אומר להם באולטימטום מחול, מוכן לפתרון חוק הגיוס לטווח ארוך, או שנלך לבחירות. אז אני רוצה להבין פה, בוא נעשה פה סדר. פליישמן, אתה חושב שאנחנו בדרך לבחירות? האמת, אין לי, ואני לא חושב שלאף אחד יש מושג, בעיקר, בגלל שמי שהכי לא רוצה בחירות, או הסיכון הכי גדול שלהם לא מבחינת מנדטים החרדים, שיכולים למצוא את עצמם מחוץ לממשלה, הם כביכול אלה ש... או ליצמן, אלה ש... שלוקחים את הדבר הזה קדימה. אני כן, דיברנו קודם על ההופעות של נתניהו, הופעה די מוזרה של כחלון, הוא מגמגם המון, הוא לא נראה בטוח בעצמו, הוא לא נראה בטוח בכלל במה שהוא אומר, וזה גם קצת שידר לך, את הסיבת עיתונאים הזאת. יכול להיות שגם כך, אני מניח שגם כך לא מבין שיכול להיות שחלק מהקהל שלו לא אוהב את מה שקורה במדינה, וגם הוא יכול להישתות. אני שואל אותך, לפני שנעבור באייטם הבא לעיסוק ספציפי בש"ס ובחרדים, מה רוצים החרדים? תראה, אני מאוד מאוד אוהב ומאוד מעריך את כחלון, גם יש לו באמת שורה ארוכה של הישגים בקדנציה שלו כשר האוצר. לצערי הוא נפל פה בדמגוגיה של יאיר לפיד, בהסתה הזאת של נגד החרדים, סביב נושא הזה של הסדרת מעמדם של בני הישיבות וחוק הגיוס. הוא בא ואמר, אם לא יעבירו את התקציב, לא יהיה כסף לנכים, לא יהיה כסף לקשישים, לא יהיה כסף לזה. מה הקשר? זה תקציב בכלל 2019 בכלל. 2018 זה אחד. גם אם יש לך איזשהו תקציב מיוחד שאתה רוצה להעביר, אתה יכול להעביר מסעיף לסעיף, אתה יכול לעשות איזשהו קיצוץ פלט, רוחבי. אז זה כך לא, תסביר את החרדים. הוא נפל פה להסתה של יאיר לפיד כנגד החרדים, וזה כואב לי נורא. הוא פשוט מפחד. הוא מפחד שמזלב. עכשיו רגע, החרדים, החרדים טוענים ובצדק, הם מבינים שאם התקציב יעבור, אף אחד לא יספור אותם בכל מה שקשור לגיוס, לציפור הזה של המעמדם של בני הישיבות, ולכן הם דורשים את זה לפני התקציב. הכל פה זה משחק על כלום. הרי ברור לאף אחד, הצבא, כן, הצבא לא יגייס את הצעירים החרדים, והוא לא רוצה לגייס אותם. קודם כל, אל תשכח שלחרדים גם יש להם את הקיצונים שלהם. לצערי, אגב, אני חייב לומר, כשאתה אומר חרדים, אי אפשר לומר את זה במילה ככה כוללת, יש את ליצמן שמוביל קו מיליטנטי יותר, ויש את השאר שמוביל... אחר, מה זה משנה? יכולים להרשות לעצמם. ליצמן חרטא אומר שנתניהו רוצה בחירות. בוא נדבר, עזב אותך חרטא. בנימין נתניהו לא רוצה בחירות, בנימין נתניהו הוא חכם. הוא חכם, הוא לא פרייר, אני אמרתי לך. קואליציית מינימום, לא מפרקים. יש בסרח עודף אחד, קוראים לו ליברמן. אם הוא הולך הביתה, כולם יותר מבסוטים, הוא גם מתחלקת יותר טוב. שתיים, יש פה עניין של מה אתה מוציא החוצה. זאת השאלה הקריטית. כרגע הדיון, אני מסכים איתך החלוטין. הצבא לא רוצה גייס את החרדים. בואו לא ניתן. אבל הבג"ץ אומר, תקבעו חוק. הבג"ץ אומר, תקבעו חוק. ועכשיו עולה השאלה, האם ליצמן מתכופף, או האם כחלון מתכופף? שניהם מחפשים הישגים. ליברמן לא במשוואה. לא צריך אותו בקואליציה. הוא הולך, הקואליציה ממשיכה להתקיים. אני, כמו איתמר, לא יודע אם יהיו בחירות או לא יהיו בחירות. אם אני צריך להמר, לא יהיו בחירות. גלית. אני חושבת שצריך להסתכל על זה ממעוף הציפור ולראות את הדבר הבא. החקירות של נתניהו ועוד איך משפיעות בסיפור הזה, ואני אגיד לכם גם למה. כי אף אחד לא יודע אם יהיו בחירות או לא, ואף אחד לא יכול לנחש מה באמת נתניהו רוצה. וכך הוא אומר לעצמו, אם אני מוותר עכשיו על התקציב של האלמנה, הגר והיתום, ומחרתיים יש בחירות, אני מפסיד. ליצמן אומר אותו דבר, אם אני מוותר עכשיו על חוק הגיוס, ומחר יש בחירות, אני הולך להפסיד. הכל על קרקע נורא רעועה, כי אף אחד לא יודע מה הקשר, אבל מה באמת נתניהו.